העבודה והרווחה התכנסה גם היא בחודש ינואר בכדי לדון בהצעת תקינות הדיור המוגן. גולן רובינשטיין, מנכ"ל בית הזהב, הבהיר בדיון את החשיבות של שקיפות כלכלית שתאפשר לאנשים להמשיך להסתייע בדיור מוגן. אחד, אם יש גירעון בהון החוזר ותזרים מזומנים שלילי 6 רבעונים רצוף, אם יש רבעון אחד שהוא כבר לא, אז זה מתאפס. במקרה הזה, הגוף צריך להציג תוכנית של 8 רבעונים קדימה את התחזית של המקורות והשימושים שלו. זו הסנקציה. לא באים ואומרים... טוב, תודה. הבנו. אז תסיים. אני מסיים, אבל לא... אוקיי. לא באים ואומרים, לוקחים לך את מבטלים את הסחירות של האג"ח, לא מבטלים אותך מה, לא משאירים אותך מהמסחר. הבנתי, תודה. לא משאירים אותך מהמסחר. לכן הסנקציה חשובה גם להבין. היה ומישהו אין לו יציבות כלכלית כנדרשת ולא חשוב עכשיו מה בעצם רוצים להשיג. אוקיי, בדיוק, נכון, מצוין. האם רוצים להשיג פסילת רישיון, זה רק ידרדר את המצב, או האם רוצים להציג שקיפות. ומצטרף אלינו חגי שפר, ממלא מקום יושב ראש עמותת דיירי הדיור המוגן, שלום לך. ערב טוב. אז אם אתה יכול קצת להרחיב על התופעה הזאת, ובכלל על החשיבות של שקיפות כלכלית בכל הנוגע לדיור מוגן. ובכן, קודם כל אני רוצה לציין שדבר יפה נעשה על ידי יזמים פרטיים שהקימו את הדיורים המוגנים, ואנחנו יודעים לראות כ-30 שנה כבר שהענף הזה מתפתח. יש קצת בעיות ברמת הבטיחות והביטחון של הדיירים בדירות ובכספים שהם מפקידים. דייר מפקיד בכניסה לדיור מוגן סדר גודל של בין 1 מיליון ל3 מיליון, לפעמים זה גם יותר, 1,000,000 שקל כפיקדון עבור הדירה בה הוא יגור. הפיקדון הזה נשחק עם השנים, וזה חלק מהתשלום שלו. לפני 14 שנה, ב-2012, התקבל חוק הדיור המוגן בישראל, לאחר כ-10-12 שנים שעבדו על החוק, ובחוק הזה נקבעו עוד תקנות שונות שמבטיחות את הביטחון הפיננסי של הדיירים. צריך לזכור, דיירים נכנסים בגיל השלישי. ממוצע הגיל שנכנסים לדיור מוגן הוא קרוב ל-80. זאת אומרת שאחרי 10 שנים דייר שעדיין עוד לא הגיע ל-120, הוא כבר בן 90. הפיקדון שלו נשחק. הוא נשחק בערך ב3.5% מדי שנה. זאת אומרת, אחרי 10 שנים הוא נשחק בסביבות 40%, כשמוסיפים את המע"מ. כן. עכשיו, החוק קבע שבמשך השנים הקרובות, לאחר 2012, יתוקנו התקנות הנדרשות כדי להשלים מערכת של בטוחות וכללים לניהול בתי הדיור המוגן. מה זה אומר? אחד התנאים הבסיסיים... תפרק לנו אבל רגע את המערכת הזו. מה צריך להשלים? מה דיירי הדיור המוגן זקוקים? אז הדיור המוגן הוא הוקם ללא חוקים וללא תקנות. אם נסתכל על מערכות ציבוריות אחרות, כלשהן, לכולם יש חוקים ויש תקנות. אם זה מסעדות שמשרד הבריאות קובע להם את התקנות, אם זה בנקים וחברות ביטוח, אז יש לכל מערכת ציבורית גדולה שנותנת שירות ומחזיקה כספים גדולים מאוד של דיירים, יש להם כללים, ולדיור המוגן אין. לא היו, זאת אומרת, עד... אבל איזה כללים הם צריכים? למה הם נדרשים כרגע שחסר להם? אז הדבר הראשון זה הפיקדון. לפיקדון ב-2018 נקבעו כללים שהסדירו את הפיקדונות, הבטוחה לפיקדונות שניתנים על ידי דיירים. רק ניקח בחשבון שהיום בידי הבעלים הופקדו למעלה מ-20 מיליארד שקלים. סכום לא מבוטל שמהם נבנו הבתים, או חלק גדול מהמחיר בניית הבתים ורכישת הקרקעות. אז זה חגורה ראשונה, בטוחה ראשונה. אבל כמו שאמרתי קודם, אחרי 10 שנים הבטוחה הזאת כבר מבטחת או נותנת ביטחון למחצית מהסכום שהדייר הפקיד.
הבעיה הנוספת היא בעיה של אפשרות שבית יגיע לחדלות פירעון ולאי יכולת להמשיך לתת את השירותים שהוא נותן. יכול להיות שעם הבית היום מעט מאוד חברות הן בחברות ציבוריות, אני לא מטיל ספק, הבעלים בדרך כלל הם אנשי כספים ואנשי עסקים, אבל קרו כבר 3 מקרים בעשרות השנים האחרונות שבתים שנכנסו לחדלות פירעון. למזל הדיירים, למזלם, נמצאו רוכשים שיכנסו לנעליים של מי שהגיע לחדלות פירעון, והדיירים לא נזרקו מהבתים החוצה. רגע, אבל כשאתה אומר שבית הגיע לחדלות פירעון, זה לא באחריות החברה לטפל בזה? למה זה למזל הדיירים שהם לא נזרקו החוצה? החברה הגיעה לחדלות פירעון. החברה מתנערת בעצמה, אוקיי. ואז למעשה נוצר מצב שבו אין שום איזושהי בטוחה לדייר שגר שם שהוא יכול להמשיך להתגורר שם ברמה החוקית, זה מה שאתה אומר. אז הבעלים יכולים, לבעלים כבר אין מי שיגיד על הדייר, אבל אם אין מי שישלם לחברת החשמל ואין מי שישלם לעובדים, אז הדייר בעצם אמור לקחת את רגליו ולצאת מהבית. אז הבטוחה היא בכלל לא עוזרת, הבטוחה תינתן אחרי שהם ממשו את הקרקעות ואת הנכסים, וזה יכול לקחת גם שנים. כן. אבל מי דואג לדייר באותו יום או באותו שבוע? עכשיו אני מזכיר, דיירים שנכנסים לדיור מוגן, נכנסים בגיל מבוגר, ברצונם לחיות בבית עד גיל 120. והם מפקידים בעצם, הם מכרו, חלקם הגדול מכרו את ביתם היחיד, והם בעצם נתונים לחסדם של בעלי הבתים, שהם בדרך כלל עמידים הרבה יותר. הדייר הוותיק הוא בדרך כלל מבוגר יותר מזה שעדיין עוד לא נכנס לדיור מוגן, והבריאות שלו מתערערת, הביטחון העצמי יורד, חלק גדול מהם כבר מטופלים על ידי מטפלים, כן. והולכים עם הליכונים או יושבים על כיסאות גלגלים, הם לא במצב, כמו שאומרים חלק מבעלי הבתים, הדייר יכול לקבל את הבטוחה שלו וללכת לחפש מקום אחר. הוא לא יכול. הוא לא הולך לבנות לו מערכת חיים חדשה וחברה חדשה. הוא בא לבית כדי שם להגיע עד 120. כן, ללא ספק מדובר באוכלוסייה בסוף שצריך להקדיש לה את מלוא תשומת הלב לטיפול בנושא הזה, בדיור המוגן וביציבות הכלכלית של הדיור המוגן. חגי שפר, ממלא מקום יושב ראש עמותת דיירי הדיור המוגן, תודה רבה לך שהיית איתנו בנושא הזה. ערב טוב.